אהלן, אני פה עם קוויקי נוטריני קטן, הבאתי לכם נוטרינול, זה משככי כאבי ראש נוטרינים, וזאת כיוון שיופיטר עזב את שער 6, פה במפה הזאת של עכשיו, אתם רואים את 6 מוגדר כי הירח יושב בו, אבל זה רק לכמה שעות, אז כל בעלי ה-59 יוכלו קצת לנשום, זהו, זה נגמר היום, בהפוגה, אבל יופיטר נכנס, הוא נכנס לרטרו, והרטרו שלו זה שער 47 בקו השישי יחד עם הנוטס, ומכיוון שכבר קיבלתי את התגובות והנדודים מכל בעלי ה-64 שסובלים מה-47-6 הדיכוי, ובכלל כל האנשים האחרים, גם כאלה שאין להם את החיבור, אבל הם מרגישים את הדיכוי, ממש קיבלתי את ההדהודים האלה, אז אני רוצה לשתף אתכם שהרטרו הזה, וואו, הרטרו הזה הולך להיות אינטנסיבי, כיוון שיופיטר יהיה בשער הזה, בשער 47 עד ה-18 במרץ, ואחר כך הוא חוזר אחורה, ממשיך במסע אחורה לשער 64, לבלבול, ללחץ המנטלי להבין את העבר, עד הראשון לשביעי, ואז הוא מתחיל לחזור דרך 47 עד הרביעי לשמיני, ואז הוא ייכנס לשש, ויחזור דרך שש, אז יש לכם לנוח לבעלי ה-59 לנוח עד הרביעי באוגוסט, ואז בראשון לספטמבר הוא יעזוב סוף סוף ויתקדם קדימה לשער 46, ימשיך את מסעו בגלגל. גם מרקורי עכשיו חוזר מהרטרו שלו, זאת אומרת, הוא בתהליך החלק החזרתי של הרטרו, והבנתי משהו לגבי הרטרואים האלה, הבנתי שבעצם כל פעם שהסדר, הרצף שאנחנו רגילים אליו, אנחנו חלק מהגלגל הזה, כן, אנחנו נושאים אותו בתוכנו, אז כל פעם שהרצף משתבש כביכול, אז אנחנו מרגישים מאוד לא נוח, אז באמת, הרטרו הזה לא הולך להיות פשוט בגלל 47 יחד עם הנוטס. בקיצור, מה שאנחנו צריכים לזכור זה, I will not obey the voices in my head. זהו, שיהיה לנו לחץ קל, לחץ מנטלי קל. ביי ביי.